בעזרת השם, השיעור יהיה לישוע ולגאולה של יעקב נפתלי בן רחל דבורה, אייל בן איריס צ'ורה, גלעד מיכאל בן בת גלים. נמשיך בעזרת השם בתורה ו' שהתחלנו אותה כבר, ושבוע שעבר דיברנו על הנקודה שהרבנו אומר שעיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. כבר דיברנו על הנקודה הזאת, עכשיו נוסיף קצת, נוסיף כמה נקודות בזה, ובעזרת השם נמשיך בתורה. רואים מהתורה, מהדיבורים של רבנו, שכשאדם רוצה לזכך את עצמו, ובאמת להתעלות ברוחניות, התעלות אמיתית, אז רבנו אומר, זה עיקר העצה. העיקר העצה. שבוע שעבר אמרנו, יש, אנחנו צריכים להגיע לקומה 100. יש שם 100 קומות לטפס. אפשר לטפס. יש מדרגות, אפשר לטפס, קומה אחרי קומה. אבל מה? זה קשה. זה קשה. יש גם מעלית. יש מעלית, אפשר להיכנס על המעלית, ללחוץ כפתור, ללחוץ על הכפתור 100, ותוך 3 שניות עולים שם לקומה 100. הכפתור, זה נקרא ישמע בזיונו ידום וישתוק. ברגע שאדם מוכן לקבל על עצמו את הדרך הזאת, אז במקום לעלות את כל הדרך במדרגות, שזה לוקח זמן וזה כוחות וזה מאמצים, אז הוא נכנס למעלית, לוחץ 100, ופתאום הוא מוצא את עצמו בקומה 100. כי רבנו אומר שזה, הביזיונות מאוד מאוד ממתיקים דינים, מאוד ממתיקים דינים מעל האדם. וזה מה שכתוב, דום לשם ויתחולל לו, והוא יפיל לך חללים חללים. עכשיו נתבונן קצת בנקודה הזאת, מדוע זה פועל? מדוע זה פועל כל כך חזק הנקודה ישמע בזיונו ידום וישתוק? מה הסיבה? כתוב בספרי החסידות והמוסר, כתוב שכשאדם חלילה נופל לתאוות, לאבונות, למידות לא טובות, אז הדבר משפיע לו על הנפש. זה משפיע על הנפש של האדם. למעשה הקלקול זה בתוך האדם עצמו. וכתוב בספרי החסידות והמוסר, מה הקלקול? אחד ההיבטים, אחד הצדדים החזקים לראות את הקלקול זה שבכל אחד מאיתנו יש שתי כוחות כלליים. יש יותר, אבל שתי כוחות כלליים. כוח שכלי וכוח רגשי. העבודה שלנו, כל ימי חיינו זה להשליט את את הנפש השכלית על הנפש הרגשית. הנפש הרגשית זה לא דבר שלילי. זה דבר טוב, זה דבר חיובי. זה דבר, אדרבה. ברגע שאדם מרגיש בלב הרגשות טובות, חיוביות, אז זה עיקר השלמות. תודה. זה עיקר השלמות, שאדם מרגיש את זה בלב. אבל מה עושה האבונות, התאוות, מה הן עושות? הן מגבירות את הנפש הרגשית על הנפש השכלית. פירוש הדבר שהרגש אצל האדם יותר חזק אצלו מהשכל. והכלל הוא שברגע שהנפש הרגשית, הרגש שלנו, לא מחובר עם השכל, עם הדעת האמיתית, אז הנפש הרגשית, זה חיית פרא. על זה כתוב בתורה, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אז על הנפש הבהמית, על הנפש הרגשית. ומדוע? ב-8 בבוקר האדם רוצה את הכי הכי קדוש בעולם, ב-9 בבוקר הוא רוצה בדיוק את הצד השני של כדור הארץ, ב-10 הוא כבר לא יודע מה הוא רוצה, זה כל הזמן זה רוחות, זה כמו רוחות שעוברים בתוכנו. אדם לא מוצא את עצמו, לא יודע בכלל מה הוא רוצה. ברגע שהנפש הרגשית שולטת בתוכנו, ככל שהנפש הרגשית היא יותר השולטת, האדם לא יציב. פעם אדם רוצה כך ופעם אדם רוצה כך, והאדם לא מוצא את עצמו. היום כל המצוקות נפש זה מחמת שהנפש הרגשית שולטת על הנפש השכלית. והעבודה שלנו בקבלה זה נקרא לעלות את הנפש הרגשית אל הנפש השכלית. כך זה כתוב בספרי הקבלה. מה זאת אומרת לעלות? בפשטות הכוונה שהשכל שולט. השכל שולט על הנפש הרגשית. צריך לשים לב. לא הכוונה הוא מבטל את הרגש. לא, זה לא זה הנקודה. אין לנו עניין לבטל את הרגש. הרגש זה דבר נפלא באדם. שאדם יש לו רגשות חיוביים של אהבה ושמחה ויראת שמיים, אז זה בוודאי שזה דברים מאוד מאוד טובים וחיוביים. הבעיה שמתי אפשר לזכות לזה שבאמת הלב יהיה מלא ברגשות חיוביים, כשהשכל שולט על הרגש ולא הרגש שולט על השכל.
וזה הפגם, זה הקלקול שנעשה על ידי עבירות, על ידי אבונות, על ידי תאוות. שאדם לא עושה, אין לו חשבון הנפש, איך הוא מתנהג, מה הוא עושה. כמו שבאבונותינו הרבים, כל החברה שלנו, היום החברה המערבית, היא מרגילה את האדם. מה זה החברה המערבית היום? החברה המערבית היום זה להשליט את הרגש. רק שיהיה לך כיף, שיהיה לך טוב, שתתענג, בלי שום שכל, בלי לא לחשוב. לא עכשיו לטווח ארוך קצת. המוסר, דרך ארץ, טוב ורע, זה לא קיים. העיקר שתהנה. זה היום התרבות המערבית. כל המרבה בתענוגים ותאוות, הרי זה משובח. והתורה לא אומרת שתענוגים זה דבר שלילי. התורה אומרת שהשכל צריך לשלוט על, על, על הדרך של, של התענוגים, על הדרך של הרגש. אז זה ההבנות עושים. הם מפרידים, הם מפרידים בין הנפש השכלית לנפש הרגשית. אדם הוא כולו רגש, הוא כולו הופך להיות רגשות. פעם הוא כועס, פעם הוא אוהב, פעם הוא שונא, פעם הוא ככה. אין לו שום שליטה על עצמו. אומר הרמח"ל בפרשת השבוע, בספר שנקרא עצרות הרמח"ל, פרשת השבוע שקראנו, פרשת שלח לך, אומר הרמח"ל חידוש נפלא מאוד. אומר שהמרגלים חזרו לארץ ישראל, אז הם באו וסיפרו אפס, כי אז העם היושב במבצרים, לא נוכל, יש פה אנשים כאלה עוצמות, וזה לא כפשוטו, כי צריך להבין, לדעת שחטא המרגלים זה לא כפשוטו. אבל לכל פנים, אומר הרמח"ל, מה הם הכניסו בעם ישראל? הם הכניסו בעם ישראל סערת רגשות, פחדים, יראות, אנחנו לא יכולים. ואז הם נפלו, עם ישראל נפלו לסערת רגשות. אומר הרמח"ל, ככה בלשון הזאת הוא אומר, וכל אחיזת הסיטרא אחא בעם ישראל ובאדם זה מחמת ריבוי הרגשות. עכשיו ברגע שאין, האדם לא שולט על הרגש, כל הנפילות, כל הצרות שיש לנו זה באים מהנקודה הזאת. ככה הרמח"ל אומר בפרשת השבוע. אומר הרמח"ל, כלב בן יפונה, שבזכות המסירות נפש שהוא זכה למסור את הנפש וללכת לחברון ולהתפלל, אז הוא זכה להשיג את האמת, כלב בן יפונה זכה להשיג את האמת, ואז מה הוא אומר לעם ישראל? מה אומר לעם ישראל? ויעס כלב את העם אל משה. מה זה ויעס? מה זה המילה ויעס? השקיט אותם מלשון הס. הס מלפני השם כל בשר. שוקט, זה לשון של שקט. הס זה לשון של שקט. אומר הרמח"ל שדבר ראשון שהכלב לפני רצה לעשות, להוציא אותם מהסערת רגשות. לכן כתוב, הוא השקיט אותם. הוא אמר להם, תהיו בשקט. מה שהעולם, הוא אמר להם תורה בליקוטי מוהר"ן, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה מחמת שאין להם יישוב הדעת. ברגע שאדם אין לו יישוב הדעת, הוא בתוך סערת רגשות, מיד הוא מתרחק מהאמת. לכן, כלב בן יפונה כיוון, דבר ראשון, להשקיט את עם ישראל ולהחליש בזה את כוח הסטרא אחא. ויעס כלב את העם אל משה. אז השקט שאדם זוכה לשקט נפשי, ליישוב הדעת, לשלוות הנפש, ואז השכל מתחיל לאט לאט לשלוט על האדם, והוא מתחיל לכוון, הוא מתחיל לכוון את היצר הרע, סליחה, השכל מתחיל, תודה, השכל מתחיל לכוון את הרגש ללכת בכיוונים, בדרכים נכונות. ומה עם הדרכים הנכונות? מאוד פשוט, הדרכים הנכונות זה רגשות חיוביים. במקום להרגיש קינה, כעס, הקפדה, אדרבה, להרגיש אהבה, להרגיש חיבור, להרגיש חיבור לעם ישראל, להרגיש חיבור כל אחד לקרובי משפחה שלו. הרבה פעמים אני בא לבעיות של שלום בית, אני אומר, מה, אתם שונאים? אבל זה יצר הרע של הדור שלנו, אז יש הקפדות ודינים אחד על השני. אז צריך, זה העבודה, זה העבודה שלנו להשקיט את סערת הרגשות שיש בתוכנו, ולזכות לאט לאט שהשכל, הדעת הנכונה, שזה תורה, על ידי התורה והצדיקים, אנחנו לומדים איך לכוון את הרגש למקומות נכונים. פה רבנו אומר לנו את העצה, רבנו אומר לנו פה את העצה החזקה ביותר לבטל את הסערת רגשות. מה זה העצה החזקה ביותר? ישמע בזיונו ידום וישתוק. כל פעם שאדם זוכה לשתוק מהבזיונות שהוא מקבל, מה הוא זוכה? אז רבנו אומר, הוא הופך דם לדום. מה זה דם? דם זה הדמים האחורים, זה הסערת רגשות. דום זה שקט הנפש, זה השלווה, זה יישוב הדעת, זה לחבר את הרגש עם השכל. זה נקרא להעלות את הנפש הרגשית אל השכל. אז רבנו אומר, יש הרבה עצות, זה לא עצה אחת, באמת יש הרבה עצות. אבל מה העצה שעולה על כל העצות, והיא פועלת את הפעולה הכי חזקה? שאדם שותק לביזיונות.
ברגע שמבזים את האדם, ברגע שהוא שותק, אומר, השם אמר לו כלל. לא, זה לא, זה לא עכשיו אשתי מבזה אותי, לא החבר שלי מבזה אותי, לא בעל הבית מבזה אותי. השם יעביר אותי פה איזשהו תיקון. קודם כל לשתוק. כשאדם זוכה, כשאדם זוכה לזה, אז מיד אומר, אומר הבן, הוא הופך דם לדום. כל הסערת רגשות, כל השיגונות, הכל הכל. פתאום מתחילים לקבל שקט. האדם מתחיל להגיע לעצמו. פתאום לאיזה שקט נפשי שלו. לכן הבן אומר, זה עיקר התשובה. אז יוצא מכאן שעיקר הקלקול זה הסערת רגשות. ועיקר התיקון זה שאדם זוכה להפוך את הסערת רגשות לשקט. זה להפוך דם לדום, כמו שרבנו אומר. זה נקודה אחת. זה נקודה אחת בעניין הזה. הגמרא מספרת, הגמרא במסכת גיטין בדף זין, הגמרא אומרת שפעם היה אחד התנאים, מר עוקבא, שלח לרבי אלעזר ואמר לו, אנשים מצערים אותי, בעיר איפה שאני נמצא, אנשים מצערים אותי. אמר לו, ובידי למסור אותם למלכות. אמר לו, רבי אלעזר אמר לו, אל תיקום בהם, אל תענה להם. אחרי כמה זמן שלח לו עוד פעם מכתב, מר עוקבא לרבי אלעזר, אמר, הם ממשיכים לצער אותי הרבה מאוד ובידי לנקום בהם. הוא היה לו קשרים עם השלטונות, הוא יכל לעשות להם צרות גדולות. אמר לו רבי אלעזר, אם כך, השכם והערב בבתי מדרשיות והם קלים מאליהם. אתה אל תטפל בהם. לך, מה תעשה? לך, תשכים ותערים בבתי מדרשיות. ספר את הגמרא שכמה זמן אחרי זה תפסו את האנשים האלה שציירו את מר עוקבא. ראיתי באחד המפרשים שמסביר, הוא מסביר פה יסוד מאוד גדול. מדוע רבי אלעזר אמר למר עוקבא, מדוע אמר לו, השכם והערב בבתי מדרשיות? אמר לו, הרי אם אנשים מצערים אותך, סימן שיש איזה דין כלפיך למעלה. יש איזה תביעה כלפיך למעלה. כי סתם ככה בן אדם אין מציאות. אם אין, הרי כתוב, מלכות הדערה כי אין מלכות הדרקיה. פה בעולם הזה יש בית משפט עליון, מחוזי, בית משפט השלום. יש כאלה אנשים שיש להם בפרקליטות, יש להם הרבה תיקים בפרקליטות. יש כזה דבר, מכירים? יש כאלה שיש להם מדפים. בפרקליטות יש להם מדפים שם, לא מספיק להם איזה תיק אחד. יש להם שורה של תיקים שם. זה מלכות הדערה כי אין מלכות הדרקיה. צריך לדעת, יש לנו גם תיקים בפרקליטות למעלה. פעמים, זה יכול להיות מגלגול, זה יכול להיות מגלגול למחירים, אנחנו לא יודעים. כשיש טענה, תביעה לאדם מלמעלה, אז אומרים, כתוב, ראיתי אחד המפרשים שמסביר, הדינים האלה למעלה מתלבשים בבני אדם לצייר אותנו. הם מתלבשים בזה. פתאום אדם קם בבוקר ואומר לך, תשמע, אתה הטיפש הכי גדול בעולם. אתה אומר לו, מה עשיתי לך? רק עכשיו אמרתי, מודה אני, רק עכשיו פתחנו את העיניים. אז באמת אותו אחד שאמר לנו את זה, גם הוא לא יודע למה הוא אמר לנו את זה. מה הסיבה? הסיבה היא שבפרקליטות למעלה שלחו אותו עכשיו להגיד את זה. לעורר אותנו לתשובה למעלה, לא עכשיו להתחיל להריב איתו פה למטה. לכן, מה אמר לו מר עוקבא לרבי אלעזר? תדבק בשם, השכם והערב בבתי מדרשיות, תדבק בשם ובתורה. ואל תתייחס לזה. כשאדם מגיע לבחינה שהוא דבק בשם ובתורה, ממילא זה סוגרים לו את כל התיקים למעלה. לכן להיפטר באמת מדינים זה לא להתחיל לריב. זה להתחיל לפתור אותה להבין שיש דינים, יש דינים למעלה. להמתיק את הדינים למעלה. לכן כשאדם עושה דין למטה עם עצמו, כמובן שופט את עצמו, ומקבל באהבה, אז אין דין למעלה. אז הוא סוגר את התיקים למעלה. וזה מה שרבנו אומר, דום לשם והתחוללו. שמה בזיונו היא דום ואשתו. זה לקשר את הביזיונות, את הצער שאנחנו עוברים פה, תמיד לקשר את זה לשורש. וזה צריך לדעת, אמרנו את זה גם, כמדומני אמרנו את זה בשבוע שעבר, להגיד את הדברים האלה, זה לוקח באריכות 20 דקות. באריכות זה 20 דקות. 10 דקות שבוע שעבר, עוד 10 דקות השיעור הזה. מאוד קל להסביר את זה, מאוד קל להגיד את זה, אני חושב שכל אחד מבין את זה, זה עד פה עכשיו איזה חוכמות מאוד גדולות. לקיים את זה, עכשיו אנחנו צריכים 70 שנה. צריך לדעת, זה הדבר הכי קשה בעולם, זה לשתוק מהביזיונות. לכן למה אנחנו אומרים את זה? שאם אדם יראה פתאום, כן, אני רוצה לשתוק מביזיונות. ואיך שהוא אומר, אני רוצה לשתוק מביזיונות, הוא כמעט הורג את השני. אז זה מצוי, זה לא, שאף אחד לא יחשוב שזה רק הוא עצמו. זה לא רק הוא עצמו, זה אצל כולנו קורה. השבוע ניגש אליי איזה ידיד שלי, והוא אומר לי, אתה יודע כמה למדתי תורה ו' בעיון. למדתי זה מפרשים, התבודדתי על זה, התפללתי על זה.
אומר, ואתה יודע, אני כל כולי יודע, אני כל כולי רק רוצה לשתוק, אני כבר כמעט ביקשתי שיבואו בזלות, מרוב הרצון שלי לשתוק. אומר, יום אחד אני בא הביתה, אני לא יודע בדיוק מה היה שם, מה היה בבית, אבל בדיוק אשתי אמרה לי את המילה, אומר, אחר כך שחשבתי, זה לא כל כך נורא, אבל היא לא אמרה את זה בטון הנכון, לא אמרה את זה בלשון הלכולה, בסגנון הנכון. אומר, באותו רגע אני מתפרץ עליה בכזה כעס, ואני מוצא את עצמי, כועס עליה, צועק עליה, משתולל כמו איזה שור, כמעט הורס את כל הבית, ואני אומר לעצמי, איפה כל התקופה הזאת שאני מתפלל ואני רוצה לקיים את זה? הצעיר לדעת, אז חיזקתי אותה, אמרתי לו, אל תיפול בדעתך, ככה זה הדרך. הדרך היא 30 שנה ראשונות, אחת ל-50 פעם מצליחים לשתוק. צריך לדעת, 30 שנה, שאדם ייקח יומן, יכתוב היום את התאריך, 30 שנה, אם אתה שותק אחת ל-50 פעם, זה נקרא שאתה הולך בדרך הטובה. אתה הולך בדרך הצדיקים. אחרי 30 שנה, יש עוד 30 שנה שאתה שותק פעם ב-30 פעם, אחרי 60 שנה כבר אדם אין לו כבר כוח בכלל. הוא כבר זכה, לא כוח, אז הוא כבר לא עונה. אבל באמת, הדרך הזאת זה דרך מאוד מאוד לא פשוטה. אבל אנחנו נדע את זה. לא, אנחנו אומרים את זה שלא, שאדם לא ייפול בדעתו, הוא רואה, אני לא מצליח לשתוק. לא, זה לא רק אתה. זה כולנו לא מצליחים לשתוק. זה קשה, כל הגבורות גועשות ורועשות בתוכנו. אבל הזכרנו את זה, כי דומני שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, שברגע שאדם מבזים אותו והוא שותק, אז שידע שעכשיו משבחים אותו בשמיים. זה הולך ככה. השבחים בשמיים, שהקדוש ברוך הוא רוצה לשבח עם המלאכים איזה יהודי, זה קורה מדי פעם מפעם, הקדוש ברוך הוא מתפאר. ישראל אשר בך התפאר, לפעמים הוא מתפאר, הוא אומר, תראו, רובן, שמעון, אתה יודע, אני מתפאר בו, תראה, הוא מספר את השבחים שלו. אז שהקדוש ברוך הוא משבח בן אדם בשמיים, אז יש אותיות, זה בעולם האצילות. האותיות האלה יורדות דרך העולמות. בדרך האותיות מתבלבלות. מה קורה? כי זה דרך ארוכה, עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל המלאכים. מה קורה? זה כמו טעות בדפוס. אתם רואים את זה? טעות בדפוס. אז האותיות התבלבלו. האותיות האלה הגיעו לעולם הזה בבלבול, ולמה הם התבלבלו? לביזיונות. מישהו עכשיו התלבש באותיות של השבחים למעלה, התלבשו במישהו, והאותיות האלה עכשיו מבזות אותנו. למה? כי האותיות מתבלבלות. מלמעלה למטה זה עולם הפוך, ראיתי. זה הכוונה, עולם הפוך. משבחים אותך למעלה, מבזים אותך למטה. אז יש כזאת בחינה. אז זה מה שרבנו אומר, שזה עבודה כל ימי חיינו, וכפשוטו, אשרי מי שזוכה ללכת בדרך הזאת. זה מי שרוצה לעלות לקומה 100, לא במדרגות, ישר במעלית, שיכנס למעלית של הביזיונות, לא להזמין ביזיונות, זה לא, אנחנו לא ממליצים להזמין ביזיונות, המש שבא ממילא לקבל את זה באהבה. עכשיו, בהמשך, אומר רבנו, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. כי מי יאמר, זיקיתי ליבי, טהרתי מחטאתי. כי בשעה שאדם אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, אפילו זה אי אפשר לומר בבר לבב, בלי פנייה. אפילו שאדם עושה וידוי, אדם מתוודא. אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, תסלח לי, עשיתי טעויות, חטאתי. אז אמן אומר, לא, האדם לא יכול לעשות את זה בשלמות. יש בחינה של טעות, לא טעות, פנייה. הכוונה שזה עדיין לא לשם שמיים. כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני מצטער שעשיתי טעות, אני מצטער שכעסתי, מצטער שעשיתי דבר לא טוב. זה בסדר גמור שאומרים את זה, זה הפוך, צריך לעשות את זה. אבל רבנו מגלה לנו פה יסוד, זה לא נאמר בשלמות. מה הכוונה זה לא נאמר בשלמות? הכוונה היא 70% אנחנו מצטערים, 30% אנחנו עוד לא מצטערים. כשאדם עושה איזו תשובה על איזו עבירה שהוא עשה, בפרט שאו שהוא כעס על מישהו, הרביץ למישהו, או שהוא עשה איזו עבירה של תאווה, אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, סליחה שעשיתי את זה. אומר רבנו, תדע לך, 70% אתה באמת מבקש סליחה. 30%, מה קיים לך בנפש ב-30%? למשל, אם זה היה כעס, ה-30% אומר, אבל מגיע לו. או אם זה איזושהי תאווה, אז ב-70% אדם אומר, אני מצטער שנפלתי בתאווה הזאת. אבל ב-30% אדם אומר, אבל זה היה תענוג, אני לא הייתי מצטער אם זה היה קורה עוד פעם. זה נקרא שאדם, אומר רבנו פה, שלעשות תשובה בשלמות זה לא פשוט. אפשר להגיע לזה, אבל צריך לדעת, זה לא פעם אחת שאנחנו עושים בידוי דברים וזהו, זה באמת התחרטנו על הדבר. זה לא, זה דרך להתחרט, זה דרך ארוכה, להתחרט בשלמות
אמנת רבנו ילמד אותנו את זה, זה אפשר להגיע לזה, אבל זה דרך ארוכה. זה לא כל פעם שאנחנו אומרים, חטאתי, אביתי, אז זה נאמר בשלמות. אומר, הרב דסלר בספר מכתם אליהו, הוא שואל שאלה. אומר, ראש השנה זה יום הדין. דנים את כל העולם. ואנחנו רואים, אבל לא עושים תשובה. בראש השנה לא עושים תשובה. לכל היותר מערבים בתשובה בזמן התקיעות, בין התקיעות. אבל זה לא יום של תשובה. תשימו לב, לפני ראש השנה, כל אלול צריך לעשות תשובה. 10 ימי תשובה, אחרי ראש השנה עושים תשובה. ראש השנה עצמו זה לא יום של תשובה. זה יום של, לזה נקרא יום של מלכויות, להמליך את הקדוש ברוך הוא. להגיד לו, השם, אין וידועים, בראש השנה אין וידועים. ביום הכיפורים יש לנו, ברוך השם, סידור שלם של וידועים. בראש השנה אין וידועים. שואל הרב דסלר, אם היום דנים את האדם, למה אין וידועים בראש השנה? אדרבה, עכשיו דנים אותנו, אז אנחנו נגלה שאנחנו מתחרטים, מצטערים. אומר הרב דסלר, חידוש מאוד גדול. הוא אומר, מכיוון שהוידוי של האדם זה לא בשלמות, אדם אומר, מצד הנפש שלו, אדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני מצטער שעשיתי איזו עבירה פלונית, אבל יש משהו גם שאומר, משהו אני לא מצטער, דווקא נהניתי, ככה בתוך כדי זה. אז אומר הרב דסלר במכתם אליהו, שחכמים חששו שמה שהוידוי לא בשלמות, לא רק שלא יועיל לאדם ביום הדין, אלא הפוך, יעורר עליו אפילו את הדין, שהוא לא יכול לעשות באמת וידוי ובחרתה בלב שלם. לכן אמרו, ביום הדין אל תעשה וידויים, אל תתוודא ביום הדין. אתה רק תגיד לשם, אתה מלך, אתה מולך, אתה עושה את הכל, וידע כל יצור, כי אתה יצר טוב, וכן הלאה. להמליך את הקדוש ברוך הוא, לא לעשות תשובה. אז זה מה שרבנו אומר פה, התשובה היא לא בלב שלם. קצת, פה יש פה יסוד מאוד גדול. בדברי רבנו פה יש יסוד מאוד גדול, שזה אחד מהדברים החשובים ביותר, שרבנו הנחיל לדור שלה, לכל הדורות, שהנחיל לנו. רבנו אומר פה, הלשון של רבנו, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. מה זה תמיד? אנחנו רוצים להבין, מה זה המושג תמיד? אז אומר רבנו, כל עוד האדם בעולם הזה, הוא צריך לעשות תשובה. אין כזה דבר. יבואו יום אחד, מי שבעזרת השם, אני בטוח שעוד מעט, עוד כמה חודשים, אנשים שיושבים ולומדים פה, אז חלק יהיו אדמו"רים, וחלק יהיו מרדאתרא, וחלק יהיו רבנים, חלק יהיו מקובלים גדולים, כל אחד לפי השורש שלו. בדור שלנו כולם נשמות מאוד גדולות, בעזרת השם. אבל לפי רבנו, יכול להיות שאתה צריך להיות אדמו"ר. אתה לא יודע, אולי תהיה אדמו"ר, אולי התיקון שלך בעולם להיות אדמו"ר. יש כזה דבר, תיקון כזה, להיות אדמו"ר. תיקון להיות מרדאתרא, תיקון להיות מקובל אלוקי. אז מה, יבואו אנשים ויגידו לך, כבוד הרב, כבוד האדמו"ר, כבוד המקובל, עליי גם ידברו עליך, אתה לא יכול לדעת. בסדר, אם ידברו, מה אתה יכול לעשות? השם יעזור, אבל מה, מדברים עליך, אתה לא יכול לשלוט על הדיבורים עליך. אבל רבנו אומר, אבל אתה אל תתבלבל. כשאתה בא להתבודדות, לזמן שאתה עושה חשבון נפש, אז תגיד לקדוש ברוך הוא, באמת כמה אנשים היום אמרו לי כבוד הרב. אמרו, כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב. זה יש כלל בזה. 3 אנשים אומרים כבוד הרב, אנחנו מאמינים להם. זה משווה, יש משווה כזאת. פעם שמעתי את זה באחד הצדיקים. שבפרט אם זה נעשה באותו יום. באותו יום, 3 אנשים אומרים לבן אדם כבוד הרב, הוא כבר מאמין להם שהוא כבוד הרב. אז בסדר, זה מותר להאמין להם, אבל עד ההתבודדות. אדם מגיע להתבודדות, אדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, מכילה, הייתי קצת מדומיין היום, נפל עליי קצת דמיונות נפלו לי היום. אני יודע שעוד לא התחלתי, התחלתי, אבל אני עוד רחוק מאוד. לא יצאתי ממידת הכעס, לא יצאתי מהתאוות, לא יצאתי מהגאווה, לא יצאתי מהכבוד. וזה מה שרבנו אומר, וצריך האדם לאחוז תמיד במידת התשובה. רבנו אמר, עד מתי, עד אותו רגע שאדם שוכב ומחכה שיקחו אותו לדרך האחרונה שלו פה בעולם הזה. עד אז צריך לעשות תשובה. אבל אתם יודעים, הליטאים תמיד יותר מחמירים. אתם מכירים, יש מחלוקות בין הליטאים והחסידים. הליטאים דרכם תמיד יותר להחמיר מהחסידים. אז רבנו אמר, עד הרגע האחרון, הגאון מווילנה חידש בזה חידוש. זה נקרא חומרות של הליטאים. מי שרוצה, בברסלב מרשים להחמיר את החומרה הזאת. אפילו שרבנו אמר, בלי חומרות, את החומרה הזה, רבנו התיר את זה. הגאון מווילנה אומר, חידוש מאוד גדול. הגאון מווילנה אומר כך, בשעה שלוקחים את האדם בדרך האחרונה שלו, בהלוויה שלו, הנשמה שלו רואה את ההלוויה. עכשיו, מה הוא רואה? הרבה אנשים באים להלוויה. אז בדרך הוא מתגאה כמה אנשים באו להלוויה שלי.
אז לפי הגאון מווילנה צריך לעשות תשובה עד הרגע של הקבורה, לא עד הרגע של המיטה. זה חומות של הליטאים, מי שרוצה להחמיר בחומות שלהם. אבל מה שבאמת, מה שרבנו אומר, רבנו אומר לימוד מאוד מאוד גדול. רבנו אומר לימוד מאוד גדול. וכשזוכים להשיב את זה ללב ולהפנים את הלימוד הזה, זה השמירה הכי גדולה על האדם. שאדם יודע, לא משנה מה אני עושה. יכול להיות שבאמת, לפי האמת, אדם הצליח, ברוך השם, מרוחניות, באמת הוא תלמיד חכם גדול, הכל לפי האמת. זה לא, אין בזה בעיה, זה לא חסרון. רק בהתבודדות, אל תשכח. בהתבודדות, אל תשכח את המקום האמיתי שלך. יכול להיות שאתה מרא דאתרא, אבל זה לא אומר שיצאת מגאווה. זה לא אומר שיצאת ממידת הכעס. זה לא אומר שיצאת מהתאוות של העולם הזה. זה לא ראיה. הבעיה שהיצר הרע בא ואומר לאדם, תשמע, הנה אתה רואה, אתה תלמיד חכם, אתה לא רואה, כבר אנשים מכבדים אותך, אומרים לך כבוד הרב, כבוד האדמו"ר, ועוד מעט בכלל אתה תהיה בין הגדולים בעם, בסדר, אם זה התיקון, צריך לשמוע כאלה ביזיונות, אתה תשמע כאלה ביזיונות, לא, אדם לא יתווכח עם זה, אבל שזה לא יטעה אותנו, זה נקודה מאוד מאוד פנימית ועמוקה בדעת של רבנו. כשרבנו רצה, זה מה שרבנו אמר, נתתי לכם שהעולם אתכם כבר לא יטעה. נתתי לכם הרבה אמת שהעולם לא יטעה אתכם. מה הכוונה של רבנו? קודם כל זה בנקודה הזאת. שאדם ידע, אני צריך לתקן. אני באתי לעולם הזה לתקן, ולא באתי לנוח פה על זרי דפנה, שלידו לי כבוד הרע וכן הלאה. אז זה מה שרבנו אומר, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ראיתי זה פעם גם בספר, ואחד מספרי המוסר, ששכחתי את השם שלו, ספר מאוד חשוב במוסר, אז הוא אומר שם יסוד מאוד גדול. הוא אומר, אנחנו רואים בהיסטוריה של עם ישראל, אנשים מאוד מאוד גדולים, צדיקים, אמיתיים, מאוד מאוד גדולים, ונפלו, ממש נפלו לשאול תחתיות. מצד שני, יש צדיקים שלא נפלו. הוא שואל את השאלה, למה אלה נפלו ואלה לא נפלו? הוא אומר שם, בספר הזה, הוא אומר שם, לאלה היה התבודדות וחשבון הנפש, לאלה לא היה התבודדות וחשבון הנפש. הכל עמד על הנקודה הזאת. כמו שהזכרנו את זה, ירובעם בן נבט, ירובעם בן נבט היה אחד מהצדיקים הקדושים ביותר שהיו בעם ישראל. הגמרא מאוד מפליגה במעלה שלו. אבל ברגע שלא היה לו חשבון הנפש להתבונן, לעשות התבודדות, ולהראות, אולי תהיתי בגאווה, אולי... ברגע שלא היה לו את זה, מיד הוא נפל ועשה את העבירות מהקשות ביותר בעם ישראל. כתוב בפרשת השבוע, שקראנו, בפרשת שלח לך, כתוב בפרשת שלח לך, המרגלים באו והוציאו דיבת הארץ. אז אנחנו לא לומדים את זה היום, אבל צריך לדעת שחטא המרגלים היה במקום גבוה. זה לא, הם לא היו אנשים טיפשים, קלים, חס ושלום, אלא היה להם טעות במקום גבוה. אבל איך שלא יהיה, בסופו של דבר הם הוציאו דיבת הארץ. רש"י אומר, שהוימותו לפני השם, רש"י אומר, במה הייתה מיטתם של המרגלים? אומר, הלשון השתרבבה עד לטבור ויצאו תולעים מהלשון, וכך מתו המרגלים. אומר רש"י, למה? מידה כנגד מידה. בגלל שהם דיברו דיבת הארץ, הם מתו במיטה הזאת. ובאמת זה לא כל כך מובן. אם נתבונן קצת במה שהרש"י אומר, וזה מדרש חז"ל, אם נתבונן בזה קצת, זה שהלשון השתרבבה, זה מידה כנגד מידה, אנחנו מבינים. הם דיברו, דיבת הארץ, לכן מיטתם הייתה בלשון. אבל למה דווקא הגיע עד לטיבור? מה הקשר? זה שהם דיברו לשון הרע על ארץ ישראל, המיטה שלהם הייתה שהלשון הגיעה עד הטיבור. זה דבר אחד. דבר שני, מה העניין של התולעים פה? למה יצאו תולעים מהלשון שלהם? אז העבירה שהיא אומר, ומיטתם הייתה מידה כנגד מידה. אומר המהר"ל מפראג, חידוש נפלא מאוד. המהר"ל מפראג אומר, למה היה עד הטיבור? ללמד אותנו יסוד מאוד גדול. הוא מביא, המהר"ל מפראג, מביא גמרא במסכת סוטה, בדף ממי, שם אומרת הגמרא, כשהעובר מתחיל להיווצר בזמן ההיריון, מאיזה מקום הוא נוצר? הגמרא אומרת, הוא נוצר מהטיבור ושולח ענפיו לכל הצדדים. זאת אומרת, הנקודה הראשונה של היווצרות גוף העובר זה מנקודת הטיבור. אומר המהר"ל מפראג, מכאן אנחנו לומדים ששורש ההיווצרות של האדם זה מהטיבור.
זה השורש של האדם. מה הפועל היוצא של האדם? הפועל היוצא העיקרי של האדם זה הדיבור. לכן, אומר המהר"ל מפראג, לכן הלשון השתרבבה מהפה עד לדיבור. ללמד אותנו את הנקודה הזאת. זה שהם הוציאו את דיבת הארץ, תדע לך, זה מתחיל מאיזה שורש של מקולקל. היה פה איזה קלקול פנימי עמוק מאוד שהיה נחבא, ולכן קרה, התגלגל והם דיברו דיבת הארץ. כך אומר המהר"ל מפראג. אבל המהר"ל מפראג לא מסביר, בסדר, זה הבנו עכשיו, למה יש הדיבור, למה יש הלשון, זה כנגד הדיבור, זה הגיע לדיבור כדי ללמד לנו שכבר בשורש היה פגם אצל המרגלים. אבל מה העניין של התולעים? מה העניין של התולעים? אומר רבנו אריה הקדוש, בכמה מקומות, בעץ חיים, בשאר הכוונות, אומר רבנו אריה הקדוש, יש קליפה מאוד קשה, מאוד קשה לתיקון ולבירור. הקליפה הזאת היא לקראת קליפת התולה, קליפת התולה. ויש כמה דרכים איך לתקן את זה. אחד הדרכים שמתקנים את קליפת התולה, זה יש סידורים ספרדיים שזה כתוב, שאנחנו אומרים עולת התמיד, בבוקר, צו את בני ישראל, את קורבנם, לחמם, לאישה. כשאנחנו מגיעים למילה עולת, לכוון שמה עולת כנגד תולה. עולת כנגד תולה, כי על ידי קורבן התמיד שהיה בית המקדש, היה נחלש ומתבטל כוח הקליפה של התולת. והיום שאין לנו בית מקדש, שאנחנו אומרים את זה, צריך לכוון שעל ידי האמירה, שאנחנו אומרים את סדר קורבן התמיד, בבוקר מחלישים את קליפת התולה. כך כתוב בשאר הכוונות. אז כתוב במפרשים, מה זה קליפת התולה? מה הכוונה שאנחנו אומרים קליפת התולה, למה אנחנו מתכוונים? מה זה? הרי זה המושגים, צריך לדעת, המושגים הם משל. זה בא ללמד אותנו משהו. זה משלים שבה הקבלה והחסידות באה בדרך של משלים ללמד אותנו יסודות. הקליפה זה כוח של תומה. למה הוא נקרא תולה? למה דווקא זה נקרא בשם הזה תולה? אם נתבונן, מה זה התולעת? התולעת, הנזק שלה היא שהיא נמצאת בתוך הדברים. למשל, לדוגמה, בתור יש בית מעץ. היא נמצאת בתוך העץ, התולעת נמצאת בתוך העץ. היא מחרסמת את כל העץ, ובחוץ לא רואים את זה. בכלל לא רואים את זה. את הכרסום של התולעת בתוך העץ, בכלל לא רואים את זה. יום אחד, מה קורה? פתאום יום אחד הבית מתמוטט. אף אחד לא מבין מה קרה. איך הבית התמוטט? מדוע? כי התולעת... ידוע את זה, התולעת חרסמה אותו בפנים, אז היא מוטטה אותו מבפנים, בהסתרה ובעלמה היא מוטטה את כל הבית. זה יש, זה קליפת התולעת. קליפת התולעת הכוונה היא שיש יצרה שהוא יותר, הוא יותר דק מההשגה שלנו, מההבנה שלנו, אנחנו לא מבחינים בו, אנחנו לא רואים שיש בדבר הזה יצרה, לא שמים לב, הכל נראה בסדר, כמו הבית, מבחוץ הכל נראה בסדר. התולעת מחרסמת את הבית בפנים. כך גם ברוחניות יש יצרה שנמצא בתוכנו, אנחנו לא שמים לב, נדמה לנו שהכל בסדר, אנחנו לא רואים פה שום דבר שהוא לא בסדר, יום אחד פתאום הכל מתמוטט. אנחנו רואים היום בעוונותינו, רואים לפעמים דברים מתמוטטים ברגע אחד, כולם מתפלים, מה קרה, איך זה התמוטט? אם קרה דבר במפתיע, פתאום אתה רואה דברים מתמוטטים, תדע לך זה קליפת התולה. יש פה היה יצרה קטן, דק, הוא הרסני ביותר, אבל מה? לא, קשה מאוד מאוד להבחין בו. הוא נמצא בתוכנו בעלמה, כמו שהוא נמצא בתוך העץ, הוא נמצא בתוך זה. אז זה נקרא קליפת התולה. אז זה רבנו ארי אומר בשאר הכוונות, שלברר את קליפת התולה, זה על ידי שאומרים עולת התמיד. אבל יש הרבה עצות, זה לא רק עצה אחת. עצה נוספת, זה מה שרבנו אומר. וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. אם אדם כל יום, יגיד לקדוש ברוך הוא, יגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את האמת. אבל מה זה האמת? האמת שאני באמת אעשה תשובה שלמה. אני רוצה באמת לתקן את המידות שלי. אני באמת רוצה לתקן את התאוות שלי. אני לא רוצה להיות פה שחקן. אני לא רוצה להיות פה איזה שקרן כזה, תיאטרון כזה. יש כאלה שגם כולנו זה, יש את זה, לראות בחוץ שהכל בסדר. בסדר, זה בסדר לראות שבחוץ שהכל בסדר. אבל בהתבודדות שהאדם יעשה חשבון נפש אמיתי. שיגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע, תגלה לי את התולעת הקטנה שלי, תגלה לי את קליפת התולעת, שלא יהיה לי פה יצרה שיתאה אותי. יש כלל, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. אם אנחנו יודעים את זה, ובאמת אנחנו מבינים, יש לי יצרה בתוכי, ושיכול בכל רגע ורגע להפיל אותי, לשאול תחתיות ממש, אם אני יודע את הנקודה הזאת, אז על ידי זה אנחנו ניצלים מקליפת התולעת.
למה? כי הקדוש ברוך הוא שומר עלינו מזה. אנחנו פה, מהקליפה הזאת, צריך שמירה של הקדוש ברוך הוא, לא שלנו, אנחנו לא יכולים לשמור את עצמנו. אבל ברגע שאנחנו הולכים בדרך הזאת, שאני מבין שאני צריך לתקן, אז משמיים כבר ישמרו אותנו לא להיכשל בזה. וכל פעם יראו לאדם, עוד צעד ועוד היבט, וככה לאט לאט אדם ישמר, ישמר מקליפת התולה. הזכרנו לפני, רגע, כמה שנים הזכרנו, יש ספר שנקרא מנחת יהודה, רוחות מספרות. זה של הרב יהודה פתאיה. והרב פתאיה היה מדבר עם רוחות. זה ידוע שהיה צדיק מאוד גדול, היה מדבר עם רוחות. אז יום אחד הוא כותב שם בספר שהוא ראה מזיקים שהגיעו לבגדד, הוא היה חי בבגדד. הוא ראה מזיקים שהגיעו לבגדד. אז הרב פתאיה שאל אותם למה הם באו, אז אמרו לו, יש דין על העיר, יש תביעה. אז הוא אמר להם, לפי מה אתם יודעים את מי, למי להזיק, למי לא להזיק? אז הם אמרו לו, האבונות של האדם חקוקות על מצחו. אנחנו רואים את זה. ואנחנו לפי מה שכתוב על המצח, אנחנו מזיקים. הוא אמר להם, ואם אדם חוזר בתשובה, אז מה נעשה? אז הם אמרו לו, זה לא מיד קורה שנמחקים האבונות מהמצח. כשאדם חוזר בתשובה, זה לאט לאט נמחק מהמצח. לאט לאט זה נמחק. אז הוא אמר להם, הוא שאל אותם שאלה, הוא אמר להם, אז יש בעל תשובה. ואתם הגעתם, אז מעתיים ההבנות שלו חקוקות על המצח שלו, אתם יכולים להזיק אותו, והוא בעל תשובה. ככה הוא שאל אותם את השאלה הזאת. אז הם אמרו לו, דבר נפלא. הם אמרו לו, נכון, ההבנות שלו חקוקות על המצח, אבל כל עוד הוא רוצה לחזור בתשובה ומשתדל לחזור בתשובה, אז הם אמרו לו, הולכת לפניו בת קול ומכריזה, היזהרו בפלוני שהוא בעל תשובה, ואין לנו שום רשות להתקרב לבן אדם הזה. אף על פי שיש עליו הבנות, עדיין. ברגע שאדם, אז לכן, שאדם יש לו קצת התבודדות, התקשרות עם הצדיק, דיבורים עם השם, רצונות, לחזור בתשובה, יש דרך ארוכה. צריך לעשות את הדרך וצריך לעבור את כל זה, אבל כבר האדם נמצא, כבר האדם נמצא בשמירה עליונה. כבר האדם. כל יום שאדם יש לו התבודדות, יש לו רצונות, יש לו כיסופים, הוא מגלה את זה לקדוש ברוך הוא, תדע לך, אנחנו לא רואים, העיניים שלנו לא רואות, אבל אתה לא יכול לדעת אם מלאכים לא מלווים אותך. אבל מה שוודאי, יש לך שמירה. בליקוטי הלכות, הלכות ברכות השחר, הלכה אל. אומר רבי נתן, ומי שמתבודד כל יום, ככה לשון של רבי נתן, ומי שמתבודד כל יום, זה אומר, הוא נכנס תחת כנפי השכינה, ומי הוא זה שיעיז להתקרב אל השכינה. מפחדים, החיצונים, הקליפות פחדים מהשכינה. זה, יש לה חרב, יש חרבות, זה חרב. זה חרב, לשכינה יש חרבות, אף אחד לא מעיז להתקרב. כשאנחנו עושים התבודדות, אנחנו נכנסים תחת כנפי השכינה. וזה השמירה. זה השמירה הכי גדולה. ואם אדם בכל אופן רואה שעובר עליו תיקונים ואיסורים, אז צריך לדעת שזה איסורי אהבה. ברגע שאדם הוא הולך בדרכי התשובה, אז כאשר יואב, כאשר, את אשר יואב השם יוכיח, כאשר יסר את בנו כן השם אלוקיך מייסריך. יש איסורים של אהבה, לזכך את האדם, להעלות את האדם. אבל אם אתה הולך בדרך של הצדיק, אתה מתקשר עם הצדיק, התבודדו דיבורים עם השם, אתה באמת רוצה לחזור בתשובה, אז אתה נמצא תחת כנפי השכינה. לכן רבנו אומר, זה יסוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול, שתמיד נזכור, אולי מחר יבחרו בשלושה פה להיות מרא דאתרא. יכול להיות שיש פה עוד חמישה שיהיו עוד חודש אדמו"רים. היום יש הרבה אדמו"רים ברוך השם, יש ריבוי בחסידויות, באדמו"רים, אין שום בעיה, אדם יכול להיות אדמו"ר, אדם יכול להיות מקובל, אולי יגידו שאתה מקובל אלוקי. אל תריב עם אנשים, אל תתנגד, זה בין כל כך, זה לא יעזור. אם יחליטו שאתה מקובל אלוקי, אז אתה תהיה מקובל אלוקי. אין טעם לבזבז כוחות, תתחיל להתווכח. אבל אל תתבלבל, אתה אל תתבלבל. אתה בהתבודדות, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני חסיד ברסלב, רוצה לחזור בתשובה. תעזור לי לחזור בתשובה. שככל שזה מושב אלינו, אל הלב, האדם זוכל ללכת בדרך בטוחה. הביטחון בעולם הזה, זה הביטחון בעולם הזה. שאדם יודע כמה שאפשר לטעות, ויש פה קליפת התולעת, וכן הלאה וכן הלאה, אז האדם זוכה באמת לשמירה. זה מה שרבנו אומר. שהאדם תמיד צריך לאחוז במידת התשובה. עכשיו אומר רבנו, וצריך לעשות האדם תשובה על תשובה. כוונה, כמו שאמרנו קודם, השבוע עושים תשובה, השבוע הבא עושים עוד תשובה וכן הלאה, לעשות תשובה על תשובה. אבל רבנו אומר עכשיו דבר שצריך הרבה התבוננות. זו נקודה שרק נתחיל אותה, ועזרת השם ונמשיך. אז רבנו אומר, ואחרי שאדם עשה כבר תשובה שלמה,
ואפילו יודע האדם בעצמו שעשה תשובה שלמה. ואז זה תשובה שלמה, אבל הוא אומר, הוא לא מטעה את עצמו. פה מדובר עכשיו באמת ביהודי, בצדיק, שעשה תשובה שלמה. מה זה? זהו, הוא התנקה, אין לו תאוות, אין לו מידות רעות, אין לו שום הבנות, הכל באמת. באמת, זכה לעשות תשובה שלמה. אומר אמנו, ואף על פי כן צריך לעשות תשובה על תשובה הראשונה. אז תעלה לקומה שנייה, יש קומה שנייה, תשובה על תשובה, תעלה לקומה שנייה. למה? כי בוודאי שעכשיו הוא צריך לעשות תשובה על דבר אחר. מהי התשובה על דבר אחר? אומר רבנו, על שגישם את רוממות אלוקותו. זה הקומה השנייה. הנושא הזה הוא אחד הנושאים העמוקים ביותר בליקוטי מוהר"ן. היום רק נתחיל קצת לדבר על הדבר הזה. מה זה המושג הזה? תשובה על תשובה. אבל בואו נתחיל לשים לב, לברר, לדייק בדברים של רבנו. קודם כל רבנו אומר לנו, מגלה לנו, יש שתי קומות כלליות. בכלליות יש שתי קומות בתשובה. יש תשובה ראשונה, וכשאדם גמר לעשות את התשובה הראשונה, הוא צריך לעלות לקומה השנייה של התשובה, ולעשות תשובה על תשובה. צריך לעשות, זה תשובה אחרת, זה כבר תשובה חדשה. זה לא קשור לתשובה הראשונה. וזה דבר אחד. דבר נוסף, רבנו אומר, מתי האדם צריך לעלות, יכול לעלות לקומה השנייה בשלמות, כשהאדם תיקן את כל המידות ותיקן את כל התאוות שלו וכל מיני יצר הרע שיש בתוכו, כשאדם תיקן את זה, אז הוא עולה לקומה השנייה של התשובה. אבל הקומה השנייה של התשובה, אדם לא עושה תשובה על העבירות. רבנו לא אומר פה, שימו לב, לשון מאוד קשה שצריך לברר אותה. רבנו אומר, בקומה השנייה של התשובה צריך לעשות תשובה על שגישם את רוממות האלוקות. מה זה על מילים האלה? מי גישם פה את רוממות האלוקות? מה עשינו? מה זה נקרא בכלל? המילים בכלל לא ברורות. להגיד, לגשב את רוממות האלוקות, זה בכלל לא מילים לא ברורות, אנחנו בכלל לא מבינים מה רבנו מתכוון במילים האלה. אבל על כל פנים, מה שאנחנו רואים, יש פה שתי מדרגות כלליות של התשובה. התשובה הראשונה זה כמו שאנחנו מכירים. צריך לעשות תשובה על תאוות, על מידות רעות וכן הלאה, כל מיני טעויות, כישלונות שעשינו. ואנחנו עושים, והקומה השנייה, זה כבר עניין אחר, על שגישמנו את רוממות האלוקות. דבר נוסף שרבנו אומר פה, והתשובה על תשובה, הקומה השנייה, היא אומר רבנו, זה בחינת עולם הבא. שכמו שכתוב, ושבת שעולם הבא יהיה כולו תשובה, ושבת עד השם אלוקיך, וידעו אותי למקוטנם ועד גדולם, ואז יש תשובה בקומה השנייה. שהתשובה בקומה השנייה זה נקרא לגשם את רוממות אלוקותו. אז למעשה אמרנו את הדברים האלה, אבל באמת הדברים האלה הם לא פשוטים. זה דברים עמוקים שצריך להבין מה רבנו למעשה מתכוון בזה. צריך קצת לפתוח עכשיו את הנושא הזה. נגיד הקדמה, כדי להגיע לנושא הזה, נגיד הקדמה. למעשה כבר אמרנו אותה כמה וכמה פעמים את ההקדמה הזאת, אבל זה תמיד מאוד חשוב לחזור על זה, וזה יסודות שתמיד צריך להשיב את זה ללב ולהתבונן בזה בכל מיני היבטים. זה יסודות מאוד חשובים שכל מה צריך לחדש אותם בתוכנו. כתוב בספרים הקדושים, רבנו ארי ועוד ועוד מביאים את זה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא לפי חוקים וכללים. זה לא שאין, יש פה עולם, תעשה מצוות, הכל בסדר, אתה עושה עבירות, לא, זה לא כך. אלא כל הבריאה כולה יש בה סדרים, יש בה כללים, יש בה חוקים, יש מדרגות וכן הלאה. והתורת הקבלה מלמדת אותנו את סדרי העולמות, את כל הסדרים הנכונים והאמיתיים של העולמות. בלי הקבלה, כי אדם לא יכול לדעת מה קורה בעולם רוחני. מאיפה אדם יכול פה לדעת מה קורה למעלה בעולם רוחני? לכן זה נקרא קבלה שקיבלנו. אליהו הנביא בא ולימד את מי שראו היה לקבל את זה, כצדיקים, צדיקים במשך הדורות, הוא לימד אותם, או שנשמות של צדיקים אחרים, וקיבלנו את הדברים האלה. מתוך תורת הקבלה אנחנו לומדים איזשהו יסוד גדול מאוד בהנהגת העולם. בכלליות, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בשתי דרכים כלליות. שתי הדרכים הכלליות, כמו שכבר דיברנו על זה בעבר, זה נקרא הבחירה והידיעה. הבחירה והידיעה זה שתי דרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ונסביר מה זה הבחירה והידיעה. הבחירה אומרת, ושתיהם אמת, כמו שכתוב ברבנו ארי, ששתיהם אמת. הבחירה אומרת שאדם יש לו בחירה בעולם הזה לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. זה המשמעות של הבחירה. אם התורה לא הייתה אומרת לנו את זה, לא היינו יודעים שיש לנו אפשרות לבחור בטוב.
התורה באה ואומרת לנו, ובחרת בחיים, יש אפשרות לבחור הטוב. זה הבחירה. הידיעה אומרת שבעצם הקדוש ברוך הוא עושה את הכל ומהווה את הכל, ואין שום תנועה, לא שהוא משגיח על זה, אלא שהוא בעצם עושה אותה ומהווה אותה ומקיים אותה. ולפי הסתכלות הידיעה, אין לאדם בחירה. כי הקדוש ברוך הוא עושה פה הכל. עשה, עושה ויעשה ומהווה את כל הבריאה כולה. אז זה כבר דיברנו בעבר, שאין להקשות מהבחירה לידיעה. אלא יש דרך של בחירה, יש דרך של ידיעה, שתיהם אמת, איך זה מסתדר ביחד אנחנו לא יודעים. לעתיד לבוא אנחנו נבין איך זה מסתדר ביחד. היום אנחנו לא מבינים, לא יודעים מה זה מסתדר ביחד. רק מה, בגלל שיש שתי הדרכים האלה, זה משתלשל עד לאדם עצמו, עד לכל אחד מאיתנו. וזה גורם שלפעמים אנחנו מרגישים ונמצאים בהנהגת הבחירה. לפעמים האדם מרגיש, יש לי כוח לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. ולפעמים האדם מרגיש, לא רק שאין לי כוח לבחור בטוב ולהתרחק מהרע, ברור שיש לי כוח לנשום. מרוב מה שעובר עליי, עובר עליי כאלה דברים, אז אני בקושי יכול לעשות איזושהי תנועה. מביאים את האדם לתוך מציאות מסוימת, והוא יכול לעשות עכשיו את כל ההתפתלויות שבעולם, אבל הוא פה, ולא יעזור לו שום דבר בדבר הזה. כשהאדם מרגיש ומזהה, מבחין, שהוא נמצא בעצם במקום של הכרח, במקום של אונס, אז צריך לדעת מה המשמעות של הדבר. המשמעות של הדבר שעכשיו אתה נמצא בהנהגת הידיעה. ויכול להיות שבשמונה האדם ירגיש שהוא בהנהגת הבחירה, וזה האמת, שהוא נמצא בהנהגת הבחירה, ובעשר הוא ירגיש שהוא אנוס לגמרי. כי זה שתי דברים אמיתיים שקיימים בעולם. לפעמים האדם מרגיש בתוכו, חווה בתוכו את הבחירה, לפעמים הוא חווה בתוכו את הידיעה. וצריך לדעת מאוד, צריך מאוד לדעת איך להתנהג בשעה שאנחנו חווים את הבחירה, ואיך להתנהג בשעה שאנחנו חווים את הידיעה. כי זה שתי מהלכים אמיתיים, ואנחנו לא מנסים, אנחנו לא מנסים לתרץ את המהלכים האלה, אלא זה שתי דברים אמיתיים. כשאדם נמצא בבחירה, זאת אומרת שלאדם יש כוחות. באותו רגע, מה זה אדם נמצא בבחירה? יש לו כוחות. אז ברגע שאדם מזהה שיש לו את הכוחות, הוא חייב לעשות את המקסימום, את הכי הרבה, להתרחק מהרע ולדבוק בטוב. סור מרע ועשה טוב. זה התיקון של הנהגת הבחירה. עכשיו אדם הולך ברחוב. אז יש לו ניסיונות, לכל אחד יש ניסיונות שאדם שולחים ברחוב. אבל הוא מרגיש שהיום, ברור השם, יש לי כוח להוריד את העיניים. אז תוריד את העיניים, אתה מרגיש שיש לך כוח. סימן שעכשיו אתה נמצא בהנהגה שנקראת בחירה, ותבחר בטוב ותתרחק מהרע. זה הבחירה, זה דוגמה להנהגת הבחירה. הנהגת הידיעה זה כפו עליך. כפו עליך ארכי גיגית. לפעמים פתאום האדם נמצא בארכי גיגית. ניתן דוגמה. סיפר לי, זה מעשה שפעם היה, אני מספר את זה. יום אחד, סיפר לי, זה ידיד שלי, אמר, אני יודע, ברוך השם, הוא אברך כל יום, 9 בבוקר, זה שעון שוויצרי, יושב על הספסל, חברותה שלו, 9:03 הם כבר בתוך סוגיה, שוכחים מן העולם. הקדוש ברוך הוא מסייע בידם, ברוך השם, לומדים, הם לומדים יפה מאוד, הכל טוב. הוא יודע, כל בוקר ב9 אני כבר יושב, אין לזה, הוא שעון שוויצרי. פעם אמרתי למישהו בבדיחותה, אם אתה רוצה לכוון טוב את השעון שלך, חכה מתי שהוא מתיישב, תעשה 9. אז תדע לך, השעון שלך יהיה עכשיו הכי מדויק בעולם. אז יום אחד, הוא כבר חזר מהתפילה, הוא מתכונן לצאת לכולל, פתאום אשתו 39 מעלות חום. אוי, אשתי המסכנה, מה אני אעשה? טוב, אני אתן לה אקמול לזה. טוב, הוא נתן לה אקמול, הוא כולו מתפלל שזה לא יהיה בעיות, שלא יפרו לו ללכת לכולל. אבל פתאום יש לו ילד, יש לו ילד בן 1.5 שנים, וגם הוא מרגיש לא טוב. אתה רואה, יש לו נזלת, הוא משתעל, חייבים לקחת אותו לקופת חולים. מה, אתה לא תיקח אותו לקופת חולים? שהיא תיקח אותו, רגע, היא לא יכולה, היא עם 39 מעלות חום. מה הוא עושה? אין לו ברירה. ב-8:50, במקום ללכת לכולל, פתאום הוא מוצא שהוא הולך לקופת חולים. הוא הגיע לקופת חולים, אצלם בשכונה, קופת חולים ישנה, הרבה שנים כבר לא חידשו אותה. זה חדר אחד, 30 מטר מרובע, ב9 בבוקר יש שם 40 אנשים, מחכים בתור. אז מתחילים את התור, ו-40 אנשים, מתוך ה-40, 37 אנשים, והוא עכשיו עומד עם התינוק שלו בוכה, וסביבו 37 נשים, בתוך הזה, והוא רוצה לשמור את העיניים. הוא רוצה, הוא אומר, איפה? מה קרה? איך ירדתי מאיגרא רמא לבירא עמיקתא? עכשיו אני כבר, הוא מסתכל על השעון, 9:05, אנחנו כבר בתוך תוספות עכשיו. עכשיו משייטים בעולים מעולם היצירה, לבריאה, לאצילות.
הוא אומר, ואיפה אני בן עכשיו נמצא? פה יש לי ריח של פסמים, ופה היא מדברת ואני שומע את הקולות שלה, ואני בקושי שומר על העיניים, ועכשיו לא רק זה, הוא בוכה, אני צריך לטלטל אותו. אני צריך לטלטל אותו, אני לא מצליח לשמור את הלילה, הוא עוד מקשה עליי את כל זה. ואז הוא אומר, איך הגעתי עד לפה? איך, הוא ככה אומר לעצמו, איך הגעתי עד לפה? לפעמים אנשים יוצאים מדוכאים מכזה מצב. אומרים, איך הגעתי לפה? עכשיו בוא נתבונן רגע בזה. איך הגעת לפה? מה, אני יכול להגיד לך תשובה מאוד פשוטה. יכול להגיד לך מי אשם בכל 100% שהגעת לפה. מי זה? אין עוד מלבדו. מי, אתה רואה אשתך שורבת עם 39 חום. הילד חייב עכשיו קופת חולים. מי הביא אותך לפה? אתה רוצה, אתה חושד בעצמך שיש לך בכלל בחירה להגיע לפה? ודאי שלא. אתה רואה מצב כפוי לגמרי. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וגם רבי צדוק, אומר יסוד מאוד גדול. כשאתה רואה הנהגת הידיעה, כשאתה רואה שיש פה הנהגה של ידיעה, התיקון, הדרך, בכל דרך יש תיקון. בבחירה אמרנו, תבשור את הנפש, להיות צור ומרע מעשה טוב. אבל בתיקון הידיעה, זה תיקון אחר לגמרי. מה זה התיקון של הידיעה? להסכים ולהיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא. אם כך אתה עושה, ואדם מתבונן רגע, יישוב הדעת רגע, תיישב את הדעת 30 שניות, ואתה שואל, רגע, איך הגעת לפה? אתה בחרת בזה, אשתך שלחה אותך לפה, ההורים שלך, אתה רואה שכפו עליך אר כגיגית, אתה פה מצד כפייה. כפייה זה אומר, פה זה המקום היחידי שאנחנו מסכימים שיש כפייה דתית. ואומרים שיש כפייה דתית, זה הדבר היחידי, שהקדוש ברוך עושה כפייה דתית עלינו. פתאום אתה רואה שאתה נמצא במקום מסוים בכפייה. התיקון של המקום הזה זה להיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא ולקבל את הרצון שלו באהבה ובשמחה. זה נקרא התיקון של הנהגת הידיעה. לכן, התיקון של הנהגת הבחירה זה למסור את הנפש. התיקון של הנהגת הידיעה זה הכנעה. זה לקבל באהבה, לקבל בשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאמרנו עכשיו, זה למעשה יסוד שמלווה אותנו כל החיים. שתי הבחינות האלה. שלפעמים, וזה אנחנו צריכים, שבוע הבא, בלי נדר, אנחנו קצת נדבר על זה, שצריכים ללמוד איך להבחין האם אנחנו בהנהגה כזאת או בהנהגה כזאת. לפעמים זה ברור, לפעמים זה קל להבחין בזה, לפעמים זה יותר קשה להבחין בזה, לא תמיד קל. אבל אם אנחנו יודעים איך להבחין, ואנחנו יודעים את ההצעה הנכונה, איך להתנהג בכל אחד מהמקרים, על ידי זה האדם זוכה, זה ורבנו אומר את זה בהמשך, האדם זוכה, אומר רבנו, שיפתחו לפניו את השערי תשובה ויזכה להיות תחת הנהגת הרחמים, ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו, ויזכה לעלות מעלה מעלה. זאת אומרת, הבירור הזה, הבירור של הדעת, האם אני נמצא בבחירה או אני נמצא בידיעה, זה בירור מאוד מאוד חשוב. כי אז אני יודע איך להתנהג. כשהצד נמצא בהנהגת הידיעה, כפו עליך מציאות מסוימת, אין לי פה מה עכשיו להתחיל להיכנס, למה זה קרה לי, ואני אשם, ולא, לא אני אשם. הוא, החבר שלי אשם, ההורים שלי אשמים, זה דודה שלי אשמה, לא אשם כבר. אתם יודעים, בסוף, אבל לפעמים אדם מחפש את כל האשמים סביבו, לא מוצא. מה הוא יכול לעשות? הוא לא מצא. אף אחד לא אשם. אז למי הוא מגיע? נתניהו, ודאי שנתניהו אשם. ואם נתניהו באותו שבוע היה שקט, אז הוא אומר, אז אם כך זה אובמה. הוא נמצא, הוא נמצא כבר מישהו. הוא נמצא כבר את מישהו לאשים. זה בדיוק הפוך. הנקודה היא, אם השם עשה כזה מציאות, התיקון שלו זה בדיוק עבור, לקבל את זה באהבה, לקבל את זה בהכנעה, לקבל בשמחה. למה? אבל אני נמצא עכשיו אני נמצא פה עכשיו באיזה בור, אני נמצא פה באיזה מקום לא נעים. אז רבנו אומר, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא לפעמים רוצה שיהודי יעבוד אותו בבור לא נעים. לפעמים הוא רוצה שיעבוד אותו בכל מיני מקומות לא נעימים. הקדוש ברוך הוא לא ברא את כל הדרכים וכל המצבים בעבודת השם, שזה תמיד יהיה רק נעים. יש דרכים, יש מצבים, שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו גם כשלא נעים. ואם זה התגברות התאוות על האדם, צריך לדעת, אף אחד לא רוצה את זה, אבל לפעמים באמת יש כזה דבר, ידיעה שמתגבר על האדם התאוות, זה גם קורה. אבל הוא אומר, אין אחד מבני עולם שזה לא קורה להם הדבר הזה. יותר, פחות, כל אחד, אבל לפעמים מתגבר גם התאוות על האדם. אז מה, אז לפעמים גם האדם נכשל. אז גם כשאדם מתגבר עליו התאוות ונכשל, אז גם יגיד, לקדוש ברוך הוא, אני עושה תשובה, אני מתחרט, אבל אני אמשיך לעבוד אותך כרגיל. גם את זה, גם את זה אני מקבל. לדעת השם, בשבוע הבא נראה את זה קצת יותר, שיש גם ידיעה להוריד את נשמות ישראל גם למקומות מאוד לא פשוטים. זה אני לדעת השם נראה את שבוע הבא. שברוך השם עכשיו רואים את ההתעוררות, ולצערנו הרב זה ברגעים כאלה, אבל רואים אחדות מיוחדת מאוד בעם ישראל, וזה נקודת האמת. האמת מתגלית דווקא בשעת צער כזאת גדולה,
על השלושה בחורים, שלושה בחורים, שזה ממש דבר נורא. ולכן, אז קודם כל בעזרת השם צריך להתחזק, וכל השיעור יהיה להצלחת ולישועת יעקב נפתלי מנחל דבורה, אייל בן איריס תשורה וגלעד מיכאל בן בת גלים. שקדוש ברוך הוא יושיע אותם במהירות, להחזיר אותם בניסים מופלאים מאוד. דבר נוסף, אנחנו מבקשים כל אחד מה שיכול לקחת דיסקים, לקחת ספרים להפצה, כל אחד מה שיכול לכוון, היום לכוון, על כל מה שעושים היום, לכוון את זה להצלחת השלושה הבחורים. אני רק רוצה להגיד לכם משהו, אני רוצה לספר לכם משהו. אתמול, אחרי השיעור בירושלים, ניגש אליי בחור, פעם ראשונה שאני לא מכיר אותו, פעם ראשונה, שאל קצת שאלות, אחרי זה אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו, אמר לי, אני חייל קרבי בגולני. אמרתי, תדע לך, אני חזרתי בתשובה, התקרבתי לברסלב, וכמובן, כל הרצון שלי זה להחזיר את כל גולני עכשיו בתשובה. הוא רוצה שגולני יהיו ברסלבים. אז הוא אמר לי, ככה וככה, הוא סיפר לי אתמול, אומר, לקחתי דיסקים, לקחתי את הספר ממעמקים, אומר, אתה לא יודע מה אנחנו עושים. כל היחידה בגולני יושבים כל יום ולומדים את הספר ממעמקים, אומר, אנשים קיבלו על עצמם שבת, אנשים קיבלו על עצמם לנסוע לאומן, אומר, במבצע, אחד המבצעים האחרונים, נראה לי עמוד הענן, הוא אמר לי, כן, עמוד הענן, אומר, בתוך הקרבות, אנחנו הולכים עם הספר, יש לנו הפסקה, לומדים 10 דקות וממשיכים להילחם. אז אמרתי לו, ישר כוח על מה שחיזקת אותי. הוא חיזק אותי, אני חושב שיותר ממה שאני חיזקתי אותו. אז צריך לדעת, היום, ברוך השם, יש התעוררות, יש רצון, יש צמאון עצום, עצום. אנחנו נמצאים בעת גאולה. עת גאולה, משיח בא בהיסח הדעת. וגאולה זה שאנחנו רואים שנשמות ישראל מתקרבות, מתקרבות. לכן העניין של ההפצה זה ממש בנפשנו, צריך לדעת. על ידי שאנחנו עוסקים בהפצה, אנחנו ממתיקים דינים, ממש ממתיקים דינים על עם ישראל. ניגש אליי אתמול יהודי, מאוד מאוד צדיק בירושלים, ממש כפשוטו, בלי לשון גוזמה, אחד מהצדיקים של ירושלים, אמר לי, אשתו לקחה הרמת, הרבה דיסקים, הלכה להרבה במזביל, יש ימים ששם, יש שם הרבה אנשים מגיעים להתפלל שם, אומר לי, ואני מכיר את אשתו, אשתו זה שרה אימנו בדור הזה, כפשוטו, שרה אימנו בדור הזה, ומזוג של מאוד מאוד צדיקים. אומר לי, חזרה עם כאלה אורות, היא אמרה לי, הגאולה זה רק לעסוק בהפצה. אז באמת זה נכון, זה באמת נכון הנקודה הזאת, אנחנו חייבים, תלו, יש יהודי, אי אפשר לדעת איפה הוא נמצא, מה הוא עושה, והוא יכול לקבל דיסק, יכול לקבל ספר, וכל החיים שלו מתהפכים. וזה כל הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה עכשיו רק הנקודה הזאת. עוד יהודי שמתקרב לקדוש ברוך הוא. בשמיים עכשיו לא מחכים על שום דבר. מי שיש לו ירורי תשובה, הולך בדרך של רבנו, ודאי, הוא בסדר, הוא ברור השם, הוא בדרך הנכונה, בדרך הטובה, הוא בסדר. אבל אנחנו צריכים עכשיו לדאוג מאוד מאוד לרחוקים ולאחרים. זה ממש מצווה, צו השעה, צו השעה, לבטל את כל האויבים, עשית רעך. לכן היום, כל מה שאנחנו לוקחים, כל ההפצה שאנחנו לוקחים, לכוון בזה לישועת השלושה שבועים. ובעזרת השם, ללכת, להפיץ במקומות, לתת לאנשים, לא, לא, לא להתבייש. זה ממש מאירים, מאירים את הנשמות. כשנותנים דיסקים, נותנים ספרים, צריך לדעת, כפשוטה. כפשוטו, אתם לא יודעים, אתם נתתם, אתם לא יודעים מה קורה. אבל אנחנו לפעמים רואים. לפעמים אתה ממש נתת דיסק, הוצאת בן אדם מהשול תחתיות. כמו שנדמה לי שסיפרתי, הגיע ליהודי שבוע שעבר, יהודי חי בפינלנד 13 שנה, יש לו שם בית, הוא עשיר, יש לו יערות שם ליד הבית, הוא הראה לי את התמונות שלו. מה הוא עושה שם בפינלנד? 5 שעות כל יום הוא שומע שיעורים, ושעתיים שלוש הוא הולך שם בשדה, ביער ומתבודד שם. אז הנשמות ממש צמאות, נשמות צמאות לכל דיבור, לכל התחזקות. לכן נשתדל ביחד כולנו להתחזק מאוד בעניין של ההפצה. כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, לעסוק בזה, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים.